רק המילה אגו יש לה משמעות במציאות, ואתה מסרב. אני חושבת שהוא חושב שהאגו זה אגואיסט, מישהו שחושב על עצמו. אז לא, עכשיו יש גם... איך אתה מגדיר אגו? בצורה... ניסיתי להגיד, אמרתי... לא משנה, לא, בוא נזרום איתך, איך אתה מגדיר אגו? אגו, אז התחלתי להגיד, אגו זה שאדם רוצה לנכס, אדם רוצה שכל העולם יהיה שלו, בלי שום קשר. כן, סבבה, ומה זה אומר לי לכם באלו? זה שלו, לא, אל תרצה, שתרצה שכולם יחיו פה, לא רק אתה. יפה. אבל כשאתה נלחם בזה, תרצה שכולם יחיו פה, לא אתה, אתה בעצם למען מי עושה את זה? לא רק אתה. כן, כולם. אבל זה שקר. למה? כי כשאתה אומר, אני עכשיו יש לך מחשבה שרק אתה ורק לך מגיע. לא רק לך מגיע, לכולם מגיע. תלחם במחשבה שרק לך מגיע, לכולם מגיע. נכון? אבל זה הטעיה. איפה הטעיה? זה כמו הנאצים. שנייה. כי ברגע שאתה נלחם, אתה אומר, רק לי מגיע. אז במישהו צדיק, אומר לך, למה רק לך מגיע? לכולם מגיע. הוא אומר לך, תלחם במחשבה שלך שאומרת לך שרק לך מגיע, לכולם מגיע, כן? כן. אבל בסופו של דבר, אתה נלחם כי רק לך מגיע. זאת אומרת, אתה רוצה להרגיש טוב, ולך זה עושה רע שאתה חושב שאתה לא מספיק טוב, אז בסופו של דבר אתה עדיין עושה את זה רק כי לך מגיע. אתה לא עושה את זה בשבילם. כל הדאורין הזה שאתה אומר, אני עכשיו אתן להם, כי גם להם מגיע, זה בסופו של דבר כי רק לך מגיע. בן אדם אומר, רק לי מגיע. אומרים לו, זה לא טוב, למה זה לא טוב? מה אכפת לך, רק לך מגיע. אתה אומר, לא, אבל זה לא טוב שרק לי מגיע, למה? זה גורם לך איכשהו להרגיש רע, המחשבה הזאת. יפה. אז למען מי אתה נלחם במחשבה שאומרת לך שרק לך מגיע? למען מי אתה נלחם? למענך. כן, רק לך מגיע. רק להגיד רק לי, תגיד לכולם, ובמילה רק אבל אתה עדיין נשאר על המחשבה שרק לך מגיע. לא, רק מוריד את המילה רק. אני עדיין נשאר על המחשבה שאני רוצה להרגיש טוב. ידידי המלומד, כל פעולה שאתה עושה, היא תמיד כי רק לך מגיע. אתה אף פעם לא עשית משהו כי למישהו אחר מגיע. רק לך מגיע, ואתה תמיד עושה כי רק לך מגיע. תמיד. והמחשבה שאומרת לך, תלחם בזה שאתה אומר רק לך מגיע, תחשוב על אחרים, מה זה תחשוב על אחרים? גם שאתה חושב על אחרים זה כי אתה רוצה את טובת עצמך. זה אני מסכים. אז זה ההטעיה. אתה מנסה להשתחרר מהגדרה, אבל להשתחרר מהגדרה זה עצמו הגדרה. הבנת? זה מה שכתוב. לכן ראית שזה מולבש בכל וריאציה? הבנת?